שכבה גלים. אתם מוכנים לטירוף? Are you ready to the טירוף? רגע. Are you ready for the crazy? חנוכה דרום 2015. תשמעו את הקול שלו עוד מעט ואתם תתחרפנו. שכבה גלים. לא צריך שזה ארוך. תכוננו, ביי. כאילו הוצפו, ביי. שכבה גלים יוצאים למדבר, אתם יודעים שיהיה קר, אז תארזו את התיקים ושימו שם כמה דברים, שכבה גלים יוצאים למדבר. מעיל חרמונית זה גם כובע צמר, אם זה מחמם אז זה בסדר, בלילה תפו וביום יהיה אפשר. שישיסטים ושביעיסטים זה טיול שלכם, אם נשמע דברים רעים אז זה סופכם, ואנחנו פה בשבילכם. חנוכה דרום, החנוכה שלכם, שכבה גלים יוצאים למדבר, אתם יודעים שיהיה קר, אז תארזו את התיקים ושימו שם כמה דברים, שכבה גלים יוצאים למדבר, לחוד הכיף למדבר. וביום למחרת התעוררו מבולבלים, כן על הבוקר לפרק אוהלים, אבל באמת שזה כיף חיים, זה כיף חיים. וכמובן שצריך לשים כובעים, ובמסלולים לא לדחוף אנשים, אפילו אם הם מעצבנים. אז אגם ויובל בחנוכה דרום, שכבה גלים יוצאים למדבר, אתם יודעים שיהיה קר, אז תארזו את התיקים ושימו שם כמה דברים, שכבה גלים יוצאים למדבר. לא נשכח נעליים סגורות ולא את המדריכות, לא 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 נשכח לשים את המים בדלי ואת הציוד נחזיק, כן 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 כן. או שכבה גלים יוצאים למדבר, אתם יודעים שיהיה קר, אז תארזו את התיקים ושימו שם כמה דברים, כי שכבה גלים יוצאים למדבר, כן למדבר, כן למדבר, כן למדבר. יאללה טיול מטורף.